שנקרא גלזר המטביים, או דרצי דסינג. כן, ומפה מאיתנו נאחל לכם בריאות איתנה, והרבה מפגשים מרתקים במשך השנה, וכל טוב מאיתנו אליכם. תודה רבה. תודה רבה. גברת ודרצה, אז אתה מביים תמר, עוד הלב, מיין זיידן יוהדים, ובהר. כשאתה מיין קייר, הבחר מטבע, לחי ובדך תורית, גזית, זאת מרזה, אתה מבין אותנו עכשיו? אביסלה. אביסלה.